קושה פקמן, המנכ"ל של החברה להגנת הטבע, שבימים אלה אני חושב שהוא מסיים כבר 4 שנים בניהול החברה להגנת הטבע. זה הגוף שמוביל את ימי העיון האלה יחד עם האוניברסיטה, ותחת כנפיו גם מקודמת הרשת למוקדי צפרות שדיברנו עליה השנה שעברה. אגב, הסרט שהבטחנו בהתחלה, Champion of the Flyways, אלופי הנדידה, אנחנו נראה בהרצאה של יונתן מירב, סרט מלא ויפה. בבקשה, קושה. תודה, יוסי. אז בוקר טוב וחג שמח לכולם. גם אני כמובן כמוכם שמח להיות כאן. שמח לראות שכבכל שנה העולם הולך ומתמלא, ואומרים לי שאחרי הברכות שהם החלק המינורי באמת, העולם ילך ויתמלא יותר. ובהחלט בהחלט זה ראוי, דברים טובים קורים בצפרות, שוב, כבכל שנה. אנחנו בסופו של דבר בחברה להגנת הטבע משקיעים בתחום הזה רבות, ובעיקר האנשים שעוסקים בתחום הזה. זה יום להגיד לכולם תודה לדן אלון, ליוסי לשם, לא רק על היום הזה, אלא על העשייה המבורכת הזאת שנעשית במהלך כל השנה. עבורנו בחברה להגנת הטבע הצפרים הם אנשים פורצי דרך, הם אנשים מובילים, הם אנשים שבהחלט בכל שנה מראים לכולנו את היכולת הזאת של חברה אזרחית להוביל תהליכים, גם במשאבים קטנים, להוביל עשייה רחבה בקרב הציבור, להניע ממשלה לפעילות שהיא בהחלט פעילות משמעותית, כמובן לשמירת הטבע בישראל, לחינוך, לידיעת הארץ ואהבתה. ואנחנו עושים את זה שנה שנה, ומקדמים פרויקטים רבים, את חלקם אתם מכירים, חלקם תשמעו עליהם פה במהלך יום העיון, חלקם כמובן נמצאים מה שנקרא בקנה וייצאו החוצה בשנים הקרובות. מרוצים שונים, סיורי צפרות, פעילויות טבע עירוני, אתם מכירים את הדברים האלה, מעל הכל פרויקט ענק שניזום פה בחברה להגנת הטבע על ידי יוסי לשם ודן אלון, הקמת רשת מרכזי צפרות לאומית במדינת ישראל, פרויקט לאומי שמתגלגל כבר שנתיים בהובלת משרד התיירות והחברה להגנת הטבע ושותפים נוספים, בהחלט משהו מאוד מאוד משמעותי שיכול להוות דוגמה, כמו שאמרתי, לא רק לפעילות של חברה אזרחית, אלא בכלל לפעילות משותפת בין חברה אזרחית לממשלה. אבל לצערנו לא הכל ורוד, ואנחנו לצערנו חווים בחודשים האחרונים יותר ויותר התנהלות של גוף שפועל בכוחנות, שפועל בצורה מאוד מאוד בוטה, שמנסה להסביר לכולנו שלא צריך ידע ולא צריך חוכמה ולא צריך אהבה, כל אותם דברים שמניעים את האנשים שלנו, אלא כל מה שצריך זה כסף. ואתם מכירים את הגוף הזה, קק"ל. אנחנו לא מתפקידנו כמובן בחברה להגנת הטבע להסדיר את פעולתה של קק"ל, אבל אנחנו חווים בחודשים האחרונים את אותה התנהגות כוחנית ובוטה שמנסה לקעקע את ההובלה הזאת של משרד התיירות מטעם הממשלה והחברה להגנת הטבע להובלת רשת מרכזי צפרות. פשוט כך, הגביר מסתובב בארץ ומנסה לקנות כל מה שזז, ואנחנו בחברה להגנת הטבע, כמי שמייצגים חברה אזרחית, שחושבים שיש לה חלק נכבד בתוך העשייה במדינה, כמובן שלא לא ניתן לזה לקרות. לא יעלה על הדעת שחברה אזרחית פעילה, חכמה, נבונה, שרוצה להוביל, תמצא את עצמה בסופו של דבר אל מול גוף מאוד מאוד כוחני, גוף שפעולתו בתוך מדינת ישראל לא מוסדרת, ותצטרך להתמודד איתו יום-יום בדרך שבאמת היא בלתי אפשרית. אנחנו מקדמים פה רשת מרכזי צפרות במשך השנתיים האחרונות. היא הולכת ומסגשגת, היא תצא לפועל בשנים הקרובות בצורה משמעותית יותר ותחשף, ואני מקווה באמת שאותם אנשים בקק"ל, כמובן, ומי שעומד בראשם, אפי שטנצלר, לא יצליחו לשים רגל לפרויקט המדהים הזה. אני מאחל לכל הצפרים שיעמדו באמת במקום שהם עומדים בו, מתוך הבנה שבאמת הידע, החוכמה, הניסיון, הרצון והתבונה הזאת של כולנו יעמדו אל מול הכוח הבלתי סביר הזה שמנסה להגיד לכולנו שכסף קונה הכל. אז אני מאחל לכולכם ליהנות מיום העיון הזה, ואני מבקש שוב להודות ליוסי, לדן ולכל הצפרים בחברה להגנת הטבע, ולכם, השותפים, הקהל ששותף בקידום הפעילויות שמביאות את כולנו בסופו של דבר לחיות במדינה שהטבע הוא חלק בלתי נפרד ממנה. תודה רבה. תודה רבה לקושה, מנכ"ל חברה להגנת הטבע, ואני באמת גם חייב לומר מילה, שמחת החג לא תתקלקל בגלל כל מיני
פוליטיקות גבוהות, ואני מחזק את ידיו של קושר ושל ג'ומס, היושב ראש של החברת הטבע, שיתנו להמשיך וליהנות מהציפורים ולא מהפוליטיקה. לצערי, יאיר פרג'ון, כמו שאתם יודעים, הוא יושב ראש המועצה חוף אשקלון, שהוא בא לתל אביב וחושב שזה כמו בחוף אשקלון, נוסעים בין הקיבוצים והמושבים והכל שקט, והוא תקוע בכניסה לאוניברסיטה בפקק. אז שהוא יגיע, ניתן לו את הבמה, אבל אני רוצה לראות שתי שיקופיות שיאיר שלח לי אתמול ב-10 בלילה, בוואטסאפ. אתמול נשיא המדינה ביקר במועצה שלו, לטקס הגלחת נרות עם כל ראשי המועצות, ואם אתם רואים או לא רואים, ימין זה הנשיא ומי שעומד פה זה יאיר, ובסוף הטקס המתנה שהוא נתן לו היה ספר של פרופסור יורם יומטוב שייתן את ההרצאה הגדולה, שהיום אנחנו משיקים את יציאתו של הספר על הצופית הציפור הארץ ישראלית, ויאיר, וכשהוא יבוא, זה מה שרצינו שיספר על הספר הזה. יאיר, כשדיבר ברדיו במלחמת צוק איתן על הצרות שלו עם תושבי עזה ועם החמאס, והוא אמר דבר אחד שמנחם אותו, שהוא רואה בגינה שלו את הצופית. ושאני שמעתי את זה ויורם שמע את זה, התקשרנו אליו ואמרנו, אם אתה כל כך מתלהב מהצופית, תקנה ספרים. ולפני שהוצאנו את הספר לאור, הוא קנה 1,000 ספרים, חצי מהדורה, כדי לחלק אותם לכל החיילים של המועצה. אז הוא פשוט אדם מיוחד, הוא גדל בחברה להגנת הטבע, והוא רצה לספר את זה. אז אתמול, שבא לבקר אותו הנשיא, מה הוא נתן לו מתנה? את הספר של הצופית. אז מה שאני רק מבקש, נשארו לנו כבר, כמעט גמרנו את המהדורה הראשונה, כל ההכנסות של הספר הזה הולכות לקרן הדוכיפת, אל תתביישו, יש היום מבצע, 47 שקל במקום 74, תקנו את הספר, כי אז נוכל להוציא עוד ספר חדש. תודה רבה לכם, תודה רבה למברכים, אנחנו...